בעבר לאנשים בעלי דפקטים פיזיים היה הרבה יותר קשה להרוויח כסף לחייהם, וזה מה שגרם להם להתחיל להשיג את הדפקטים שלהם מול קהל על מנת להשיג סחר. עם הזמן הם קיבלו את שמם קרקס המכוערים או הפריק שואו. אנג וצ'אן, The Siamese Twins. אנג וצ'אנג בנקר נולדו בשנת 1811 בסיאם. כאשר נולדו שני תינוקות המחוברים יחד בעצם החזה שלהם במילים ריקות, זה גרם להרבה מאוד רעש. כמובן שברפואה של המאה ה-19 לא היו אמצעים לעשות ניתוח הפרדה. השני ילדים היו צריכים להשלים עם זה שכל חייהם הם יהיו בלתי מופרדים. בשנת 1829 הם התגלו בסיאם על ידי הסוחר הבריטי רוברט אנסר, והוצגו מול קהל במהלך המסע העולמי. עם סיום החוזה שלהם עם מי שגילה אותם, פתחו בהצלחה בעסקים פרטיים בשנת 1839. שניהם היו נשואים. לצ'אנג ואשתו היו 10 ילדים, בזמן שלאנג היו 11. שניהם מתו באותו הלילה בגיל 63, כאשר צ'אנג נפטר בלילה אחד מדלקת ריאות, וגרר אל מותו גם את אחיו. רק מהם הגיע השם והכינוי התאומים הסיאמים. וקאמל גירל. אלה הרפר נולדה בשנת 1870 עם מחלה מאוד נדירה, שגרמה לברכיה להיות מכופפות לאחור, ואנשים בעלי מחלה זו קיימים גם בימינו. בגלל שהיא יכולה ללכת על שני רגליה כראוי, ובמקום הלכה על 4, היא קיבלה את הכינוי שלה כילדת הגמל. היא הייתה אחת הדמויות המוכרות ביותר בקרקס המכוערים, אך עם הזמן החליטה לעזוב אותו. היא נפטרה בשנת 1921 בגיל 51. גארד אלסקס או מירין דאשו. ארנולד נולד ב-1912, ובגיל 33 הוא גילה לראשונה על היכולת המשונה שלו לא להרגיש כאב ולהישאר בחיים מפצעים שעלולים להרוג כל אדם אחר, כמו סוגי החדרת חפצים, כמו פיגיונות וחרבות על גופו. את עבודתו והתחיל להופיע על הבמות ומאפשר לאנשים בקהל שלו לתקוע בו פיגיונות וחרבות. עם הזמן הוא שינה את שמו למירין דאשו, מה שאומר המופלא בשפתו. רופאים רבים הגיעו על מנת לבדוק את דאשו, ובמקומות שהיו צריכים להיות ברגעים מדממים מהדקירות היו רק מספר נקודות קטנות. אנשים רבים התעלפו בזמן הצגתו של דאשו. היה גם מקרה אחד של התקף לב. ב-1948 דאשו בלם מחט שלא הצליחו להוציא מגופו למשך יומיים, מה שגרם לו לעשות ניתוח על מנת להסיר אותה. מאותו הניתוח הוא לא התעורר. פאז'ט בוי. פאדור הידוע כג'יו ג'יו, הילד בעל פני הכלב, נולד בשנת 1868. הוא ואביו סבלו במחלת הייפרטריקוזיס, מה שגרמה לכל גופם להיות מלא בשיער. הוא הופיע יחד עם אביו ברוסיה למשך זמן רב. לאחר פטירתו של אביו, הוא חתם על הסכם עם פי.טי ברנום, שהעניקה לו את הסיפור הממוצע שבו הוא ואביו נמצאו על ידי הציידים במערה. אביו היה פראי לגמרי, והיה צריך להרוג אותו. אך את הילד לקחו והתחילו להציג בכל העולם. למרות שפאדור שלט ב3 שפות חופשיות, הוא הוכרח לנבוח וללכת על 4 על מנת ליצור השניה של כלב בהופעות. רופאים רבים מאוד התעניינו בו וחקרו אותו, למרות שלא הצליחו להסביר דבר עליו. כיום קיימים כ-50 אנשים בעלי מחלה זהה זו. צ'יליזי. לאף אחד לא היה ידוע את שמו האמיתי ותאריך לידתו של אדם זה, אך היה נהוג לחשוב שהוא נולד בסביבות 1901. אדם זה נולד עם המחלה בשם מיקרוצפיליה, שבגללה הגולגולת שלו הייתה ממש קטנה, וגובוה היה מכיל כ-122 סנטימטרים. והוא סבל מאוטיזם, מה שגרם לו לחוסר יכולת לטפל בעצמו. הוא לא היה מסוגל לדבר, רק לומר מספר מילים רנדומליות קלות, ובכללי התנהגותו הייתה כמעט זהה להתנהגותו של ילד בגיל 3. לא יותר מ3. מי שהכיר אותו תיאר אותו כבן אדם חברותי ומלא חיים. הוא נמכר מספר פעמים לקרקסים שונים עד שהוא הלך לעולמו בגיל 70, כמו שבו. הוא נקבר בקבר ללא שם, עד שבשנת 2009 מעריציו לא דאגו להשלים מידע חסר עליו.